ערב טוב לכם. יובל, מה אתה עושה פה? יובל דרור, דוקטור יובל דרור, מה אתה עושה פה? לא כל כך ברור האמת. אה? אני מקווה שיהיה בסדר. שכפלו את מואב, אה? ראית מה זה? פנטסטי, באמת פנטסטי. מכאן בית הספר לתקשורת, במכללה למינהל. כיף שאתה פה. אני מודה לך. תענוג שבאת. תודה. ראש הממשלה נתניהו ונשיא רוסיה פוטין נפגשו היום במוסקבה כדי לתאם את הפעילות הצבאית של שני הצבאות בעקבות הצבת הכוחות הרוסיים באזור לטקיה בסוריה. כתבינו ידווחו. היועץ המשפטי יהודה ויינשטיין המליץ לממשלה לא להחמיר עם הוראות הפתיחה באש נגד מפגינים פלסטינים. בתגובה הבהיר נתניהו כי הממשלה היא הריבון. מתי על הממשלה להישמע להמלצת היועץ המשפטי ומתי לא? וכך נשוחח עם המשפטן פרופסור ידידיה שטר. החלטת הממשלה לייבא לישראל עוד 20,000 פועלי בניין סינים מעוררת קשיים משפטיים והיא עלולה לדרדר את ישראל למעמד של מדינה הסוחרת בבני אדם. כך טוען היועץ המשפטי בחוות דעת שהכין בעקבות ההחלטה. בנושא זה נקיים דיון. מבוכה גדולה באימפריה הבריטית. ביוגרפיה חדשה חושפת כי ראש הממשלה דייוויד קמרון ישן בצעירותו קנאביס ועשה מעשה אינטימי עם חזיר מת. את הביוגרפיה כתב אחד מיריביו במפלגה השמרנית, נדב אייל ינסה לספר את הסיפור. ינסה לספר את הסיפור. הקשה הזה זה לא דבר זה קל, לא דבר ואנחנו קל. נדע להעריך אותו אם הוא יספר. זה יהיה מאוד מעניין. כל אלה ועוד מיד.